ועכשיו לחגיגות חנוכה יוצאות דופן בעמותת קו לחיים, אשר מקיימים את הדלקת הנרות היום לזכרה של אולה מור, זכרה לברכה. נערה שנפטרה לאחר שאביה התעלל בה ונתן לה לשתות חומצה. שלום למנכ"לית העמותה, רינה עידן. ערב טוב, חג שמח. היום מסיבת חנוכה יוצא דופן אצלכם לזכרה של נערה שהייתה מטופלת אצלכם. ספרי לנו קצת עליה. אולוצ'קה, אולה הייתה ילדה שבגיל 4 עברה תאונה טרגית כתוצאה מהזנחה, וכל חייה התהפכו והיא הפכה להיות נכה מאוד קשה ומורכבת. ובמשך 20 שנה משנות חייה היא סבלה, ורוב השנים היא טופלה בבתי חולים והושפזה. אנחנו נחשפנו לסיפור של אולה לפני 5 שנים באמצעות משפחת שמעוני שחיבקה אותה אליה, בעיקר נועלה. ובחמש שנים האחרונות לחייה התגייסנו, גייסנו כספים, שלחנו אותה לניתוח מציל חיים בחול. לצערנו הרב לפני שנה היא נפרדה מאיתנו ונפטרה. אנחנו היום חוגגים, כמו שאולה אהבה לחגוג את החיים למרות הקושי, את השנה למותה, באירוע יוצא מגדר הרגיל. אנחנו הולכים לחגוג כאן עם עשרות ילדים שסובלים מנכויות קשות ומורכבות מאזור ירושלים. איזה מסר אופטימי. וכשאת מסתכלת על הילדים בעמותה היום, מה היית מאחלת להם בחגיגת חנוכה? ניסים, ניסים. אני מאמינה ש... כל אדם יש לו יכולת לעשות נס קטן שיהפוך להיות משהו מאוד משמעותי בעולמו של ילד שסובל ממחלה קשה או מנכות מורכבת. ומה שאני מאחלת להם זה הרבה כוח, הרבה אהבה והרבה ניסים בשנה הקרובה. ולטובת הצופים שרואים את עבודת הקודש שאתם עושים, איך אפשר להתנדב, לקחת חלק באירועים שלכם? תראי, אני אתן לך דוגמה היום. זה אירוע שהשתתפו בו כ-50 ילדים נכים. מתגייסים לאירוע הזה עוד כ-50 בני נוער מהציונות דתית לאומית מתנדבים. התגייסו לכאן הרבה מאוד בעלי מקצועות חופשיים. אחד עושה פנקק, השני הכין מתנות קטנות ותשורות, השלישי עושה עבודות יצירה. כל אחד תורם מהמקום הכי טוב ומהיכולת האישית שלו. ובסך הכל אנחנו מרכיבים פה אירוע משגע. רינה עידן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. חג שמח.